Sorry, girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. So we should probably just be homies. Yeah. אז מה קורה חברים וברוכים הבאים לסרטון חדש של פורטנייט. בסרטון שהיום אני הולך להראות לכם איך להשיג את הסקין של דדפול. אז כן חבר'ה, שנייה לפני שנתחיל בסרטון, אל תשכחו לתת סאב, לייק ופעמון וקוד TG3010 באייטם שופ, מה אכפת לכם? שימו קוד TG3010 באייטם שופ, תרדו שנייה למטה ותשימו את הקוד. וכן, אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, תרשמו למטה בתגובות שאתם רוצים עוד סרטוני הסברים ועוד דברים כאלה. וכן, בואו נתחיל בסרטון. הדבר הראשון שאתם צריכים לעשות זה להיכנס לפורטנייט, אוקיי? כמו שאתם רואים, אנחנו פה בתוך הפורטנייט. יש לנו פה את המחשב הזה, את הבטל פאס, ועוד כל מיני דברים, אז חלק מהאנשים באמת פספסו את זה, אבל אם אתם תלכו למקום הזה עם הסימן שלה ואתם תלחצו עליו, אוקיי? אז אתם תיכנסו פה לחדר שירותים כזה, ואפשר לראות מפה ממש את דדפול באסלה, ואפילו יש לו פה מכונת כביסה, פצצות ועוד כל מיני שטויות, אפילו גרביים יש לו פה. וכמו שאתם רואים, יש פה כל מיני דברים. אחרי שאתם נכנסים בעצם למקום הזה, הדבר הראשון שאתם רוצים לעשות זה להיכנס למכתב שזרוק פה על הרצפה. אז בואו ניכנס למכתב. אז מה שירשום לכם פה זה שלום, הוא טיפה יסביר על עצמו וכל מיני, אז בקיצור אתם יכולים לדלג על זה, הכי חשוב שאתם תיכנסו כי זה חלק מהמשימות. אז אחרי שעשיתם את זה, תיכנסו למחשב. כמו שאתם רואים, יש פה שם וסיסמה כזה, לא משהו מיוחד. ואחרי זה זה אראה לכם כל מיני משימות, כמו שאתם רואים, Deadpool Weekly Challenges. אז קודם כל יש פה Week 1, המשימה הראשונה היא הייתה למצוא את הפתק הזה שהראיתי לכם מקודם, והמשימה השנייה היא לא להגיד פשוט תודה לנהג, שזה משהו שכולם יכולים לעשות. פשוט תיכנסו למשחק ואל תגידו תודה לנהג, בדיוק כמו שזה אומר. פשוט תקפצו מהאוטובוס בלי להגיד לו תודה. ובוויק השני יש משימה של למצוא קרטון חלף כזה, אני עוד שנייה הולך להראות לכם איפה הוא נמצא. ויש פה עוד משימה למצוא משהו במפה שאותה עוד לא עשיתי. אם אתם רוצים באמת הסבר על כל המשימות פה של הדדפול, אז תרשמו לי למטה בתגובות שאתם רוצים שאני אעשה סרטון הסבר. ו כן, אם יהיה ביקוש, אז אני באמת אעשה את זה. אז אוקיי, בואו נראה לכם פה את המשימה של הקרטון חלב, אחרי שהסברתי לכם שתי משימות. אז אני לא יכול לקחת את הקרטון חלב הזה, אבל כמו שאתם רואים, יש לי פה את האפשרות של המכתב ואת האפשרות של המחשב. אז למי שלא עשה את המשימה של החלב, אמור להיות לו פה חלב כזה שהוא יוכל להיכנס אליו, אז פשוט תיכנסו אליו וזה ישלים לכם את המשימה. וכן, אחרי 7 וויקים אתם תשיגו את הסקין של דדפול, לא ישר אחרי השתי וויקים, אז ככה שאתם תצטרכו לעבוד די קשה. ואני חייב להגיד שזה רק למי שיש את הבטל פאס, זה בחינם רק למי שיש את הבטל פאס. פורטנייט החליטו להוסיף סקין, עוד סקין אחד שיהיה למי שישלים משימות. אז כן חבר'ה, זה היה המדריך וזה היה הסרטון להיום. אז אני מזכיר לכם, אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, אל תשכחו לתת סאב, לייק ופעמון. כן חבר'ה, נתראה בסרטון הבא או בלייב הבא, ועד אז חבר'ה, יאללה ביי. Zombie apocalypse.